טוב, אז אני ליאור גור, אני ממכון שמיר למחקר, פה ליד, מי שלא מכיר. ואני הולך לדבר איתכם על פרק קטן מעבודת הדוקטורט שלי. אני אדבר על מקרו ומיקרונוטריאנטים כאמצעי להדברת מחלת קמחון בגפן. לא שמעתם עליה אף פעם. שותפים המנחים שלי, פרופסור משה ראובני, פרופסור יגאל כהן ודוקטור עומר פרנקל, ושותפים לעבודה דוקטור שמואל עובדיה, רון שווייצר ודוקטור מאיר שליסל מתל חי. אז מחלת קמחון הגפן, שוב, אני לא צריך להציג אותה בעקבות הדוברים שלפניי, מחלה חשובה ומשמעותית בישראל ובעולם. וגם מרי אמרה את זה, שעיקר ההדברה שלה נעשית באמצעות ריסוסים של כותלי פטריות, והבעיות של זה כמובן בפגיעה, אז הבעיות עם חומרי ההדברה כמובן ידועות, פגיעה באדם, פגיעה בסביבה, וגם יש לנו בעיה של עמידות לכותלי פטריות, שדיברתי על זה אני חושב בכנס הקודם פה, ודוגמה, אפשר לראות כאן, עבודה של ניסויים של 13 שנה באזור השפלה, ריסוסים של חומרים מקבוצת ה-QOI או אסטרובילורינים. אפשר לראות כאן אחוז יעילות ביחס לביקורת, אתם רואים שב-2005-2006 היה לנו יעילות יחסית גבוהה, ויש לנו שנים עם יעילות נמוכה, שוב יעילות גבוהה, זאת אומרת אין אדירות ביעילות של החומרים, זה יכול להיות קשור ליישום, אבל יכול להיות קשור אולי לעמידות, ובפרק אחר שכבר דיברתי עליו בעבר, אנחנו הוכחנו שיש עמידות בישראל גם לקבוצה הזאת וגם לקבוצות חומרים אחרות, גם מבחינה גנטית, גם בשטח. ולדוגמה, אתם יכולים לראות פה גפנים שרוססו בקרסוקסים מטיל, שהוא מהקבוצה הזאת, ריסוסים כל העונה, ותראו איך זה נראה בסוף העונה. זה חומר שהפטריה עמידה אליו לגמרי. ולכן, כבר בשנות ה-90, פרופסור משה ראובני חשב על רעיון נוסף להדברה, וזה שימוש בריסוס של דשן הלוותי. גם מפחית לנו את הרעלים בקרם, גם מפחית לנו את הלחץ על, שקשור לעמידות על הפטריה. ועיקר העבודות שנעשו אז נעשו עם MKP או PIC, מונופוטסיום פוספט. נחתך לי קצת המצגת. שזה בעיקר מקרו אלמנטים, זכן והשלגן בעיקר, שוב בריסוס. לא רק על קמחון הגפן, נבדק על קמחונות אחרים. ומה שאנחנו ניסינו, מנסים לעשות בשנים האחרונות, זה טיפה לשפר את זה בתערובות של מקרו ומיקרונוטריאנטים. אז אנחנו השתמשנו בעצם בחומרים מוכנים, טופ KP פלוס, שזה בעצם זרחן והשלגן בעיקר, ננובץ שמכיל בורון ואבץ, טרופוס פלטינום שמכיל תערובת של מיקרונוטריאנטים, ובעצם הסתכלנו על היעילות של הדשנים האלה, וריסוס בשלוש שנים, 2018 עד 2020, ניסינו להבין קצת את מנגנון הפעולה של הדשנים האלה, וגם בדקנו את ההשפעה על הרכב המטאבוליטים, שאתם כבר יודעים גם מה זה בעקבות יהודית, בגרגירים. אז קצת, שוב, אני אראה חלק מהניסויים שלנו, למשל ב-2019 בשרדונה במירון, אתם יכולים לראות פה את אחוז האשכולות הנגועים, באדום זה הביקורת, אוקיי, וטיפולי הטופ KP פלוס לבד והתערובות. אתם רואים שיחסית השכיחות גבוהה, היעילות פה לא נראית זה, אבל דבר ראשון תזכרו שכל חצי גרגר, כל נקודה, האשכול נחשב כנגוע. אז חשוב להסתכל גם על החומרה, גם פה ספציפית היה כנראה איזה בעיה טכנית באחד הריסוסים שקצת נדחה ויכול להיות שזה היה מאוד משמעותי, אבל בכל מקרה שמסתכלים על החומרה, על אחוז שטח האשכול הנגוע, אתם יכולים לראות איך טופ KP פלוס לבד, רק המקרו אלמנטים מפחיתים מאוד את הנגיעות, והתערובות עם המיקרונוטריאנטים משפרים עוד קצת, וזה הכל בהשוואה לקווינוקסיפן, חומר שיש לנו בחומר כמו אביר למשל, חומר פעיל, כותל פטריות, אז יעילות דומה. אם אנחנו מסתכלים באשתרול ב-2019, אז אתם יכולים לראות שוב את אחוז האשכולות הנגועים, את טופ KP פלוס מפחית את הנגיעות, ואיך התערובות משפרות מאוד את היעילות של הדשנים, ממש בדומה לקווינוקסיפן ואליוגופרית. ואם אנחנו מסתכלים על החומרה, שוב, הפחתה מאוד יפה בחומרת הנגיעות בקמחון, גם של הדשנים, ממש בדומה לכותלי פטריות מסחריים. עוד איזה דוגמה לניסוי שעשינו בקריניאן ב-2020, בשפלה. אתם יכולים לראות כאן בכחול את אחוז האשכולות הנגועים, ובכתום את שטח האשכול הנגוע, זה הביקורת. טופ KP פלוס עם טרופוס הפחית מאוד את הנגיעות, את השכיחות ואת החומרה.
עשינו גם תערובת במחל, טנק מיקס, של הדשנים ביחד עם טבוקונזול, עם קוטל פטריות. ואנחנו רואים שהתערובת הזאת היא משפרת מאוד את ההדברה. עשינו גם אלטרנציה, זאת אומרת, עשינו פעם דשן, פעם קוטל פטריות ולחילופין, וגם זה נותן הדברה דומה. פה אתם יכולים לראות רק את הטבוקונזול, רק את קוטל הפטריות לבד, וזה הדברה דומה. ופה זה תערובת עם ננובץ, ושוב, אם עושים תערובת של הדשנים ביחד, עם קוטל הפטריות ביחד, אנחנו מקבלים הדברה משופרת. זאת אומרת, אנחנו יכולים או להפחית את מספר הריסוסים בקוטלי פטריות בקרם, או שאנחנו יכולים להוסיף את הדשנים, וזה עוד איזשהו מנגנון שיגן לנו, כמו חומר פרוטקטנט או משהו כזה, שיגן לנו מפני עמידות כנגד החומרים השונים. באופן כללי, הריסוסים, זה תלוי כמובן בזנים, אבל באופן כללי היה לנו ריסוסים לפני פריחה בהתאם לאירועי גשם, תלוי אלא אם זה קריניאן, שזה קצת שונה, אבל בגדול זה משהו כמו שני ריסוסים לפני, ריסוסי רקע כאלה לפני הפריחה, ובתקופה הכי קריטית בפריחה, שלושה ריסוסים. אז בין 5-6 ריסוסים בניסוי, זה כמובן משתנה. בדקנו גם מדדי תירוש, שוב דוגמה אחת פה בזן קריניאן. מה שאנחנו רוצים להראות, דבר ראשון, שזה לא פגע בתירוש, אז אתם יכולים לראות בביקורת פה, למשל, במקרה הזה, שוב, לא בדקנו ממש בבציר, קצת לפני, יכולים לראות שהבריקס קצת יותר גבוה, אבל היא הייתה הרבה יותר נגועה בכימחון, והסטרס של הכימחון כנראה גם משפיע על, משפיע יכול להיות גם על הסוכר, אבל בין ה... אתם רואים שזה דומה לטיפול פונגצידים, כן? הדשנים, לא היו הבדלים מהותיים, וגם ב-PH לא ראינו איזשהם הבדלים מהותיים, זאת אומרת, הדשנים האלה לא פוגעים במדדי התירוש. וגם כשהסתכלנו, משקל הגרגר אמנם בטיפולים דווקא היה יותר גבוה מהביקורת, אבל זה לא מובהק. אבל שוב, אנחנו לא רואים פגיעה במדדי תירוש. וניסינו קצת להסתכל ולהבין את מנגנון הפעולה של הדשנים האלה. אז במעבדה הסתכלנו על פעילות מניעתית כנגד נביטת הנבגים. אפשר לראות פה בגרף את אחוז הנבגים שנבטו. זה הביקורת, כן, רק מים. השתמשנו, כשאנחנו מרסים אותם בקרם, אנחנו מוסיפים טריטון, משטח, שזה גם משפר קצת את הפעילות. אז רצינו לבדוק מה הטריטון לבד יודע לעשות, אז יש לו איזושהי פעילות, אבל יחסית מוגבלת על הנביטה של הנבגים. אנחנו רואים פה רק את הטופ KP פלוס, שמפחית מאוד את אחוזי הנביטה, והתערובות עוד יותר מפחיתות את אחוזי הנביטה. אם מסתכלים במיקרוסקופ, אז רואים פה נבגים נורמליים שנובטים. לעומת זאת, הנבגים בטיפולי הדשנים, אתם רואים שגם הרבה מהם לא נבטו, וגם יש מעין הצטמקות של התוכן של התא. זה כנראה בגלל לחצים אוסמוטיים, סך הכל הדשנים האלה זה מלחים. ואם יש לנו מלחים, אז מים בעצם יוצאים החוצה, ובעצם גורמים לפגיעה בנבגים, והם לא יכולים לנבוט. הסתכלנו גם על פעילות מניעתית, על שתילים. ריססנו את השתילים, במעבדה, ויום למחרת עשינו הילוח מלאכותי, ואפשר לראות כאן את הביקורת, איך רמת הנגיעות עולה בביקורת, לעומת הטיפולי הדשנים, איך הנגיעות נשארת נמוכה, ובהשוואה פה במקרה הזה זה למטרפנון, חומר שנמצא בוויוונדו למשל. רצינו לבדוק גם האם יש לנו פעילות של הדשנים על כימחון קיים, פעילות מדכאת או אירדיקנטית, אז לקחנו שתילים שכבר נגועים בכימחון וריססנו אותם, ואתם יכולים לראות שבביקורת שריססנו אותה במים, אז הכימחון ממשיך להתפתח. לעומת זאת, יום אחרי הריסוס כבר אנחנו רואים שאחוז שטח העלים הנגועים במושבות פעילות ירד ונמשך לאורך מספר ימים, זאת אומרת יש לנו פגיעה בכימחון קיים. אם הסתכלנו במיקרוסקופ פלורסנטי על המושבות האלה שרוססו, אז אתם רואים פה את הביקורת, איך יש לנו תפתיר תקין ונושא נבגים תקינים, לעומת תפתיר מצומק ונושא נבגים מצומקים בטיפולי הדשנים. ואם מסתכלים על הנבגים האלה שוב במיקרוסקופ, על הנבגים, אז רואים את הנבגים העל מיניים פה תקינים בביקורת, ואת הנבגים המצומקים בטיפולי הדשנים. וכמובן בעזרתם של החברים מהמעבדה לכימיה אנליטית בתל חי, הסתכלנו על הרכב המטאבוליטים בגרגירים, פה לדוגמה בריזלינג באשתאול, זיהינו כ-840 תרכובות בקליפות הגרגירים, ואפשר לראות שבכחול זה טיפול הביקורת, אתם רואים שקבוצת הביקורת, החזרות של הביקורת, זה שונה מאוד מהטיפולים המרוססים, יש לנו פה גם את הטבוקונזול, השווינו בין הקוטל פטריות לבד לבין טיפולי הדשנים, התערובות עם הננובץ ועם הטרופוס. אתם רואים שהם שונים
בהרכב, אבל הם שונים גם בנגיעות. הביקורת הייתה הרבה יותר נגועה בקימחון, אז גם לזה יש השפעה, לא רק לריסוס הדשנים עצמו. אבל בכל זאת רצינו לראות איזה מטאבוליטים יש לנו שם, ואני נותן פה שוב כמה דוגמאות לחלק מהמטאבוליטים. לא משנה השמות שלהם, אבל למשל פה כל הארבעה האלה שאני מראה, בכל אחד פה זה, רואים את הביקורת בכחול, הטופ קיי-פי עם ננובץ בכתום, עם טרופוס בתכלת והטבוקונזול בירוק. אתם רואים שריכוז המטאבוליטים, כמות המטאבוליטים יחסית יותר גבוהה בטיפולים מאשר בביקורת בכולם. ופה מדובר בפוליפפטידים שבספרות ידועה להם פעילות אנטי-פטרייתית. זה יכול להסביר אולי את המנגנון העקיף שכנראה המטאבוליטים האלה נצברים בגרגירים ועוזרים להפחית את התפתחות המחלה. אם נסתכל על עוד חומרים, שוב, די-פפטידים, ויש לנו גם חומרים שהם גם ידועים כאנטי-אוקסידנטים, אבל גם, או שוב, חומרים שונים עם פעילות אנטי-פונגלית. אני לא אכנס פה כרגע לכל חומר וחומר. ומצד שני ראינו גם חומרים שעלו בטיפולי הביקורת, זאת אומרת דווקא בגפנים הנגועות, חומרים שאולי יותר מוכרים לכם כמו רזוורטרול וקטכינים מסטילבנים ופלבנולים. שוב, לפעמים הם רצויים דווקא ביין, אבל בענבים שמאוד נגועים בקימחון, אז לא משנה שיש לנו חומרים טובים, הסטרס מעלה גם חומרים כאלה, אבל ליין זה כנראה לא כל כך טוב. אז רצינו, באנליזה הבאה, בעצם סילקנו את טיפול הביקורת, כי אמרנו הוא מאוד נגוע. בואו נסתכל, רק נשווה בין טיפולי הדשנים לטיפול כותל הפטריות, שבעצם שם כל הגרגירים פחות או יותר היו די נקיים, ורצינו לראות את ההבדלים. ובהיטמפ הזה אפשר לראות, שוב, בגדול, שמשהו אדום יותר זה משהו שהוא יותר גבוה מאשר כחול, ואפשר לראות פה, השלוש חזרות פה בצד ימין זה הטבוקונזול. אפשר לראות שיש לנו בטיפולי הדשנים מגוון חומרים שעלו בטיפולי הדשנים, כ-22 מולקולות שעלו באופן מובהק בטיפולי הדשנים, בהשוואה לטיפול הכותל הפטריות. ושוב, אם נסתכל טיפה על כמה מהמולקולות האלה, אז אנחנו רואים פה הומו-ארגנין, נניח שידוע כפעילות אנטי-פונגלית, ויש לנו גם חומרים שמשפיעים, שוב, ידועים בספרות שהם משפיעים על איכות היין, על הצבע, על מדדים אחרים, ובעצם אנחנו גם מבינים פה אולי שיש פה קשר למנגנון עקיף של פעילות הדשנים שמונע את הקימחון, וגם הדשנים האלה יכול להיות תורמים קצת לאיכות היין בהגברה של מטאבוליטים מסוימים שהם יכולים להיות לנו חשובים ומעניינים לאיכות היין. שוב, אתם יכולים לראות פה עוד דוגמה, גלקטורוניק אסיד ועוד חומרים שגם יש להם פעילות ביו-אקטיבית וגם תרומה לאיכות היין. אז לסיכום, כותלי הפטריות זה בעצם הכלי העיקרי שמשמש להדברת קימחון הגפן, ואנחנו רוצים להפחית בשימוש שלהם גם בגלל הנזקים לסביבה ולאדם, וגם בגלל הסכנה הזאת של העמידות. ולכן חשבנו על הפתרון של יישום של הדשנים הלוותיים. שוב, חוץ מהתרומה שלהם כדשן, שזה מחקר אחר שבודק את התרומה שלהם כדשן, אבל גם פה הסתכלנו בעיקר על ההדברה שלהם, ואנחנו רואים שהם יעילים כנגד קימחון הגפן. התערובות של הדשנים יחד עם כותלי הפטריות במחל שיפרו את יעילות ההדברה עוד יותר, וראינו שלדשנים יש פעילות גם מניעתית וגם מדכאת על קימחון קיים, וראינו שהדשנים וכותל הפטריות משפיעים על הרכב המטאבוליטים בגרגירים בהשוואה לגפני ביקורת. ומצאנו מולקולות שעלו באופן מובהק דווקא בטיפולי הדשנים, והיה להם פעילות גם אנטי-פטרייתית וגם חשיבות לאיכות היין. הסך הכל, שוב, הרעיון הוא לא בהכרח שעכשיו הפסיקו לרסס כותלי פטריות והתחילו לרסס דשנים, אבל מספיק שנחליף ריסוס אחד או שניים במהלך העונה בריסוס דשן, זה יכול להיות גם יחסית בסוף העונה, אם אנחנו רואים שכבר כמעט אין לנו קימחון ועדיין אנחנו רוצים לתת עוד איזשהו ריסוס, אז ניתן ריסוס בדשן במקום לתת עוד חומר הדברה. אז חסכנו קצת רעלים לסביבה, ושוב, יכול להיות שגם שיפרנו לעצמנו דברים באיכות היין, זה עוד צריך עוד לחקור את זה עוד קצת. אז סך הכל שילוב ריסוסים של מקרו ומיקרונוטריאנטים בממשק ההדברה יפחית לנו את הרעלים בקרם, יפחית לנו את הסיכון לעמידות לכותל פטריות, וזה בעיה קשה מאוד. אנחנו כל הזמן מגלים, לא רק בקימחון הגפן, אנחנו עובדים על עוד מחלות בעוד גידולים, זו תופעה שרק מתפשטת, חומרי ההדברה נשברים אחד אחרי השני, וגם אנחנו עשויים לשפר את איכות היין.
אז אני רוצה להודות למשרד החדשנות, המדע והטכנולוגיה על המימון, לקורמי מירון, מזכרת בתיה, אשתאול, לאלון משולם, דורון גבעתי ועמוד ספרבר שהיו שותפים בניסויים, לאגריקה קצת שתרמו את החומרים, ולכם על ההקשבה.